לדעתי. אני מברך אתכם על הישארותכם למושב האחרון, שהוא, כמו שאומרים באנגלית, last but not least, לפחות לא בעיניי. כלומר, שני המושבים הראשונים עסקו בפוליטיקה, שיוצרת הרבה מאוד עניין, הרבה מאוד סיקור, לכן גם הרבה מאוד חשיבות. יש הרבה פעמים הרגשה שהנושאים חברתיים, כלכליים, לוקחים פחות מקום וחשיבות, ובוודאי הנושאים הפנימיים, כמו שאנחנו נראה, הרבה מאוד מהסוגיות שיעלו במושב הזה עוסקים בשאלות חברתיות פנימיות, ובעיניי אלה המתופעות היותר מעניינות כשאנחנו עוסקים בניסיון להכיר מדינות ואת ההשפעות עליהן. ישנה את האמירה המפורסמת של הנרי קיסינג'ר, האמירה הכועסת שלו על ישראל, שבישראל אין מדיניות חוץ, יש רק מדיניות פנים. הוא אמר את זה בעיקר בתור איש מדע המדינה, שלא מבין איך יכול להיות שמישהו, המדיניות הפנים חשובה יותר מדיניות החוץ, אבל בתור היסטוריון אני חושב שתמיד מדיניות הפנים חשובה יותר מדיניות החוץ. אם אתם רוצים להבין חלק מהסוגיות שעלו במהלך היום ובהשפעה של המדינות האלה החוצה, צריך לא פחות להסתכל על המדינות האלה מבפנים ולראות את הסוגיות שלכאורה הן פחות חשובות כמו החברה והכלכלה, כדי להבין מה הוביל אותם למקום שבו הן נמצאות וכיצד הן משפיעות ואיזה דרכים הן חושבות גם על מדינות אחרות בהקשר הזה. ויש לנו שתי הרצאות בפאנל הזה, ההרצאה הראשונה תהיה בעברית והשנייה באנגלית. המרצה הראשון, שכבר הציג את עצמו בפאנל הקודם, אבל אנחנו נחזור אליו, דוקטור קלן סגל ממרכז עזרי. הוא עמית מחקר במרכז עזרי, ותחומי ההתמחות שלו כוללים תקשורת אסטרטגית ועניינים צבאיים במדינות ערב. בנוסף לפרסומים האקדמיים שלו, יש לו גם ניסיון בעבודה במפרץ הפרסי והמדינות של המגרב ובלוחמת מידע. וגלן יסקור עבורנו נושא מאוד רחב ב-20 דקות עם תוספת זמן של 5 דקות, שכותרתו או כותרת ההרצאה היא איראן וסעודיה, נשים ומיעוטים בהיבט השוואתי. בבקשה. אני מודיע לך ערן שהזמנת אותי לרצות וגם נתת לי עוד הזדמנות להחזיר את המיקרופון. בוודאי שזה נושא די רחב. אני משווה פה לא רק איראן וסעודיה, אני גם משווה נשים ולאומיותים בתוך איראן וסעודיה. אתה יכול לדבר על המיקרופון? כן, ו... אתה יודע, אני חייב, זה היה כובע שלי. כובע שלי. ובוודאי אני גם משווה מה שנכתב על הנייר בנושא הזה והשלב היישום במציאות, מה קורה במציאות. זאת אומרת, יש באיראן חוקה ובסעודיה יש חוק יסוד, ומה שנכתב על הנייר בשני המסמכים האלו לא בהכרח מגיע לשלב של יישום ובציות. בוודאי השאלה, אני נתחיל קצת מעניין של מצגת או מחקר, שאלות מחקר שלי. מי משתי מדינות האלו מעניקה יותר זכויות לנשים ולמיעוטים, איראן או ערב הסעודית? אני עדיין בשלב העתידי, חושב על השלב העתידי, במחקר שלי, מה משפיע על ההחלטה ביותר. האם זה דת, מדינה, חברה, תרבות וכו'. בוודאי יש גם את השאלה, בוודאי אנחנו יודעו שאם אנחנו עושים השוואה במרבה דברים, השורה התחתונה היא לא כדאי להיות אישה באחד מהמיעוטים. זה המצב הכי גרוע, לא משנה איזה מדינה. לפי דעתי, אם אנחנו נעשה השוואה בין סעודיה ואיראן, לפי דעתי לפחות, איראן היא מדינה יותר ליברלית על הנייר. ואני עומד פה כיהודי, למה? אנחנו יודעים שלאיראן, לפי החוקה
פרלמנט יהודי. ופה אנחנו רואים שלושה מהם, יש רק אחד. אנחנו רואים את מנוחים אליסאי, שהיה עד 2000. מנוצ'ר אליוסי. כן, המפתח שלי בקרוב, וגם הפרטית שלי לא קיימת בכלל. ובאמצע אנחנו רואים מוריס מוטמט. מוטמט, יש. בסדר, הוא נבחר גם ב-2000 ו-2004. והנוכחי הוא דוקטור ציאמק מוסדק. מורה צדק. מורה צדק. שהוא נבחר ב-2008 ועדיין כהן כחבר פרלמנט. ויש לו קשרים טובים עם המנהיגים השיעים באיראן. בוודאי האייתולה היה להציג אותו באום לדוגמה, שיש לו יהודי חבר פרלמנט, וזה חלק מהחוקה. ובכן אנחנו בהשוואה רואים דבר באיראן שלא קורה בסעודיה. אבל העניין השני הוא לא תמיד שוויון. שיש לנוצרים, יש ליהודים, לפי החוקה, נציג בפרלמנט, ובהם אין. רואים כ-350 אלף או יותר, לא ידעו לנו מספרים מדויקים, שבהם אינם מוגנים על פי החוק, החוקה והאמונה אינה מוכרת. בנוסף לזה, בואו נגיד בהשוואה לזאת, אנחנו אפשר להסתכל על מה קורה בסעודיה, רואים שהחוק היסוד של סעודיה קובע שהאסלאם הסוני כדת הבלעדית של המדינה. ככה הגעתי למסקנה, לפחות על הנייר, שאיראן היא מדינה יותר ליברלית לגבי מיעוטים. פה אנחנו רואים איזשהו בן אדם סוני, אולי בתקופת של ההאג' עומד שם. ובכן, זה לא פלא, זה לא נס, זה לא הפתעה לראות שלפי המספרים, בשמועות של המספרים יש לפחות 12 אלף יהודים באיראן, אולי יותר, ובסעודיה, לפי המספרים, אין יהודים. אבל יש תקווה. יש תקווה. אנחנו רואים שיש לנו ניסיונות ושוויון לפני החוק בסעודיה. אז ייתכן שיום אחד יהיה מצב שהבן אדם שעומד בהאג' לפני הקהל הזה מגדל זקן קצת שונה ויהיה לו כיפה. והתקווה היא משנות 2003. ממשלת סעודיה פתחה את המרכז המלך עבד אל עזיז לדיאלוג לאומי, לקדם דיאלוג. והמטרה של המרכז הזה היא לקדם דיאלוג בין חלקים שונים של החברה. אבל תמיד אבל, כמו באיראן, מה שנכתב, הנייה לא תמיד יוצא בשלב של יישום או בציות, המציאות. כמו באיראן, מכירים ביהודים, נותנים להם איזשהו זכיות, לא נותנים בהם. גם בסעודיה, הדיאלוג הזה לא בהכרח כולל את 15% מהאוכלוסייה כי הם מוסלמים שיעים. פה אנחנו רואים שאין בהחלט שוויון, אולי שוויון. לפי דעתי עוד פעם, איראן היא קצת ליברלית יותר מסעודיה, בגלל שיש לנשים הזכויות לנהוג. זאת אומרת, להוציא רישיון נהיגה לפחות. בסעודיה אין לנשים את הזכות להוציא רישיון נהיגה, מתחילה. יש בוודאי הרבה נשים סעודים שהיו בחוץ לגבולות והוציאו רישיונות שם. יש בוודאי לפני שבועיים שלוש אישה נסיכה בעצם קיבלה מינוי להיות ראשית הבורסה הסעודית, אבל עוד פעם על הנייר, בורסה בסעודית שהיא לא מדינה קפיטליסטית, וגם שאלה מה קורה במציאות, איך אפשר
בורסה בלי קפיטליזם. מי קונה את המניות של החברות? הם רוב, לא 100% מהחברות, הם בבעלות של. אז גם שאלה לנו. אם מסתכלים מה בעצם העמדה הסעודי לגבי להוציא רישיון נהיגה או אנשים לנהיגה, יש פתווה מהשייח' עבדאל עזיז בן עבדאללה בן אלספאס, שבה יושב ראש המועצה הבכירה של האומה, המועצה החשובה, והפתווה שלו, אין ספק כי נהיגה כזו אסורה, לא רק שלא מותר, אסורה. נהיגה על ידי נשים תוביל רעות רבות ואת השלכות שליליות. כשקוראים דבר כזה, תמיד חושבים על מה הדעה של רופאים לפני מאות שנים, העולם שטוח. רכב שנוסע מעל 20 קמ"ש עלול לגרום לאסון וכו'. אבל זה פתווה, זה אסורה. וכשמשתמשים במילה אסורה, תמיד צריך להסתכל על אפילו בארץ שלט, שלט על הצד של הכביש, הרחוב, שאומר אין כניסה, זאת אומרת שאפשר להיכנס, אבל לפי החוק אין כניסה, ובוודאי שלט שאומר כניסה אסורה, שאסור להיכנס. אז פה יש פתווה שנהיגה על ידי נשים אסורה לגמרי. אז בשתי מקרים אני יכול להגיד שגם לגבי החוקה ונציגות של מיעוטים וגם לגבי איך מחשבים את נשים, איראן היא מדינה נוטה ליברלית. לעומת זאת, על הנייר בסעודיה לא חוקי להפעלות על בסיס גזע ומין. יש איזושהי סתירה בין א' וב'. אנחנו רואים, ודאי כבר שנאמר יותר מוקדם היום, לאישה בסעודיה אסור לגלות את הפרצוף ואת הפנים, ובאיראן מותר. ובכן, עוד פעם, זה לא פלא כאשר מסתכלים על המספרים, לא כדאי להיות אישה בסעודיה, ולפי המספרים יש פחות נשים בסעודיה. זאת אומרת, באיראן כ-49% חצי, כמעט חצי מהאוכלוסייה הם נשים, מכיוון, ובסעודיה יש פחות, רק 45% הם גברים. עניין של עובדים זרים זה די מעניין. כמו שאמרתי לפני כן, כשהסתכלנו על המספרים של יהודים, זה לפי שנויות, הם מספרים מדויקים על בדיוק מה קורה ומי מה. העניין של נשים, וגם אם מסתכלים על עובדים זרים, השאלה אם מותר להתחתן על ארבע נשים, מה קורה אם יש מצב כזה, שאפילו הם מספרים זרים. דרך אגב, העניין של משכורת ועובדים זרים, המשכורת היא לפי אזרחות. מי שמגיע לסודן מקבל 50 ריאל לחודש, מי שמגיע מקוריית מקבל 300 ריאל, וזה לא לפי השכלה, זה לא לפי גיל, זה לפי אזרחות. כשאני מסתכל על המספרים האלו, ידוע לדוגמן, עובדים זרים בקוריית, לפי המספרים, לפי השמויות, יש אולי קרוב מיליון אזרחי קוריית, ושני מיליון עובדים, פועלים, זרים. ואפשר להגיד שרובם הם גברים בביתי זקוק. אז אם שואלים את השאלה מה עושה אישה פועלת זרה במדינות האלו, בדרך כלל מטפלת. אז כן. החוקה האיראנית נחשבת מודרנית. בעולם המוסלמי. זאת אומרת, יש אנשים זכות להצביע, אבל על הקובע. מה זאת אומרת? אני פה חייב לצטט את הנשיא מובארק, נשיא שעבר של מצרים. לא חשוב מי מצביע, חשוב מי שסופר את הקולות.
בדיוק פה אנחנו רואים שיש לכל אחד, כל אזרח איראני, את הזכות להצביע, אבל מי קובע? לעומת זאת, חוק היסוד הסעודי הוא חוק השריע המסורתי. אנחנו פה רואים דבר חשוב מאוד, אשתי היא לא אמי. למרות שאין לנשים הרבה זכויות בסעודיה, כל גבר סעודי בוודאי מכבד את האמא שלו. הוא לא יעיז להרים עיניים כאשר אמא אומרת משהו. לא רק זה, אנחנו רואים את זה כאשר מלך הולך לעולמו. ומי קובע מי יהיה מלך הבא? בוודאי יש סכסוך, ביקור בין הנשים של המלך שהלך לעולמו. מי יהיה המלך הבא? ובכן, זה לא על הנייר, זה בצד השני של המטבע, לא רק על הנייר, אבל יש הרבה עוצמה לנשים בסעודיה, לדוגמה, לא לפי החוק היסוד, אבל בתוך המשפחה. לעומת זאת, לאישה כמעט אין זכויות. לפי מה שנכתב. בואו נסתכל קצת על מה קורה במשק. יש להם הבדלים. למרות זאת, בפועל יש גם הרבה סגנונות חיים דומים בשתי המדינות האלה. נשים בשתי המדינות נדרים במידה רבה מתפקידים פוליטיים. הם נטולי זכויות בנישואים ובירושים. אבל הוא עומד בעל, הוא קובע. לא רק בן זוג הוא בעל. בזכויות האזרחות והן סובלות מאפלה בשוק העבודה ובתחום החינוך. זאת אומרת שהמשכורת שלהן גם נמוכה. אבל יש דבר די מעניין, בהמשך אני אתייחס לזה בעניין של חינוך. אולי נסתכל על כמה ציטוטים להבין את זה. לדוגמה, שר החוץ הסעודי המפורסם, עדל אל-ג'אבר, יש לנשים בסעודיה יותר זכויות מאשר נשים במדינות מתפתחות אחרות, במה שהוא אומר. ובוודאי הנשיא האיראן חסן רוחאני, נשים צריכות ליהנות בשוויון הזדמנויות, הגנה שווה וזכויות סוציאליות שוויות. זאת אומרת, זה מה שהם אומרים. תעמולה הייתה להגיד את זה, אפילו נסכם את זה כתעמולה. לפי סעיף 20, בדוגמה של החוקה באיראן, כל אזרחי המדינה, הגברים והנשים, כאחד, באותו מידע, הם נהנים מהגנת החוק, זאת אומרת זכויות ואדם פוליטיות, כלכליות, חברתיות ותרבותיות, בהתאם לקריטריונים אסלאמיים. זאת אומרת, יש פה תנאי. כל אחד שווה, אבל. התנאי, מה התנאים האלה? ובוודאי התנאים האלו הם קשורים לאסלאם. לדוגמה, עונשים אסלאמים, הכל, של הרפובליקה האסלאמית של איראן. נשים אשר מופיעות במקומות ציבוריים וכבישים ללא לבוש חיג'אב האסלאם, הצעיף, דינוי עד 10 ימים לשני חודשי מאסר או קנס של 50,000 ריאל. זה הבדל בין מה שנכתב על הנייר ומה שקורה במציאות. לפי מה שנכתב, מה שמופיע בחוקה, יש נשים זכות להשתתף בשלטון באיראן. אבל, בפעם הבאה, כל ה-30 נשים שנרשמו כמועמדות בבחירות 2013 במציאות נפסלו על ידי מועצת המפחר. אז יש להם את הזכות להשתתף, אבל לא מתאימות. יש את התנאה. למה לא מתאימות? לא מתאימות. זה רק למציאות אגב. רק למציאות, כן. כי במועצות המקומיות ובפרלמנט הם כן. כן, אבל יש להם את הזכות, אבל לא רוצים ש... וכן יש. בואו נסתכל מה שקורה, נשווה פה בסעודיה, לדוגמה ב-2011. המלך בארץ, עבדאללה אמר,
כי אנחנו מסרבים לשולי נשים בחברה, החלטנו לאפשר נשים להיות חברי מועצה השורה. נשים תוכלנה להיות מועמדות להצביע בבחירות המוניציפליות. על הנייר, מותר. אבל מה קורה גם בסעודיה? מקומות מיוחדים יוקצרו לנשים. אתם יכולים לחשוב, בואו נגיד ככה במונחים שלנו, מה קורה בכנסת. 120 איש יושבים ביחד, נשים, גברים, לא משנה, דת, גזע וכו', ויש דיון, דיון על חוק, אבל לא קורה בסעודיה בגלל. מקומות מיוחדים יוקצרו לנשים. הבטיחו בבידוד מוחלט מאלה שיוקצו לגברים. כוללים משרדים מיוחדים עבורם ועבור העובדים ועוזריהם. למשל, מכשירים ושירותים מיוחדים ומקומות תפילה. זאת אומרת, נשים יכולות לשבת בחדר אחד ולדבר, אבל בחדר השני בעצם זה הכנסת, הפרלמנט שלהם, זה סיפור אחר. הם יכולים להגיע לכנסת, לפרלמנט, אבל לא בהכרח להצטרף לדיונים. איראן אישה, ללא קשר לגילה, צריכה הסכמת האפוטרופוס שלה להתחתן. ופה אנחנו רואים, כמו שאמרתי קודם כל יותר מוקדם היום, יש לנו את מזכיר המדינה, אשתו, לשעבר, כן, הבת והחתן, הבעל של הבת, שהוא איראן. אז בוודאי שיש דברים קשרים, קשרים משפחתיים. צריך לאזן את הקשרים היהודים אצל טראמפ. זה מה שקרה היום, שהבת של הבת של נשיא הנוכחי. היום טראמפ אמר שהמהגרים האיראנים הם המהגרים שתרמו הכי הרבה לארצות הברית. למה לא? במיוחד לכלכלה. ופה אנחנו רואים איזשהו שייח' בסעודיה. בערב הסעודית, מבחינת משפטית, גברים יכולים ליהנות מארבע מסותיו. אישה חייבת לקבל אישור של בעלה להתגרש. הבעל רשאי לבקש גט ללא סיבה. חוקי מזונות או רכוש משותף אינם מחפים. הבעל ניתן לשמורת ילדים מעל גיל 7 שנים. איזה כיף למי? שאלה. כן. ביואן, הגענו לעניין של חינוך. ופה יש דבר חריג. שאלה תמיד, ודאי לבעל יש עבודה, אז מה עושה כל הנשים? רק 16% מכוח העבודה היא מקיבה. עם זאת, 60% מהסטודנטים הם נשים, סטודנטים באוניברסיטאות ומכללות. החוק אינו מחייב לשכר שווה בעד עבודה שווה. אז הנשים פשוט הולכות ללמוד באוניברסיטאות ומכללות, אין להם משהו אחר לעשות. בואו לראות גם מה שקורה בערב הסעודית. עסקים סובלים, תרביצים שלילים להעסיק נשים. ובכן, 58.8% מהנשים נמצאות באוניברסיטאות, 23-34% אבטלת נשים, כמעט 15% נשים מכוח עבודה. אז אנחנו רואים את כל הפערים הגדולים. וכמעט 16% תעסוקה, יחס האוכלוסייה לנשים. אז פשוט לא כדאי להיות אישה בסעודיה בכלל זה. דבר מעניין, חופש התנועה באיראן. נשים חייבות לקבל אישור של האפוטרופוס. או הבעל או האבא, כדי לקבל דרכון. אי אפשר לנסוע את זה. גברים יכולים למנוע נסיעותיהם מנסיעות מחוץ למדינה. אי אפשר אפילו לברוח ממצב הזה. אז בואו לראות מה קורה בסעודיה. זה די מרתק לראות דבר כזה, די מעניין מה, איך מצלמים תמונה לדרכון. באמת, היא חייב תמונה, נכון? כדי לצאת ממדינה או להיכנס למדינה אחרת, אז היא חייבת להוריד את החיג'אב. חופש התנועה בערב הסעודית, נשים חייבות לראות כרטיסי נסיעה מצלמים את מספר הנסיעות וימים הנסיעות אשר אושר על ידי האפוטרופוס, האבא או הבעל. כן, נשים חייבות לקבל אישור של האפוטרופוס.
לחבוס, הוא עבר כדי לקבל דרכון. ומי שאי פעם נסע את מטוס למדינות האלו, או מי המדינות האלו, הוא גם מעניין, זה כמו טי טלפון של סופרמן. אנשים עולות על המטוס, בבוש שחור, רק רואים את העיניים, במשך הטיסה, נכנסות לשירותים, מחליפות בגדים. אתה מגיע ללונדון, אתה מסתובב, מסתכל במטוס, כולם לבוש בדיור, בגוצ'י וכו'. אין אישה סעודית, כולם הפכו לכל הבחורות, והרגובות והאנשים הפכו להיות מערביות. ובטיסה בחזרה אותו דבר, 300 אנשים על המטוס, כולם מערביות, ולאט לאט כל האנשים נכנסות לשירותים. ומחליפות בגדים, המטוס נוחת, וזה שחור לגמרי, רק העיניים. אפשר להגיד, או לסכם את הדברים האלה, אנשים המתים באיראן בסעודיה מפעלים לרעה מנקודות מבט פוליטית, אין ספק, חברתית וכלכלית. רטורית מנהיגי איראן בסעודיה לעתים קרובות מגינים על זכויות נשים ושל מיעוטים, אז על הנייר יש זכויות. ומציאות כמעט בעין. שתי מדינות אף נקטו צעדים כדי לכלול נשים בחיים פוליטיים. השאלה, כמו שאמרתי, המחקר העתידי, לשאול למה ולבחור למה. אבל בפועל נשים מיעוטים בשתי מדינות נעדרים במידה רבה מעמדות פוליטיות, סובלות מחוסר זכויות בשוק עבודה ובחינוך. להגיד שהחוקה של איראן היא יותר מפורשת מאשר חוק. יסוד הסעודי. ואם אנחנו, אם אני עושה השוואה בין זה, החוקה האיראנית, רק 5 סעיפים מ-177 סעיפים מתייחסים לנשים מיעוטים. זאת אומרת, כמעט ולא. ובחוק היסוד הסעודי, רק סעיף אחד מתוך 83 סעיפים מתייחסים לנשים מיעוטים. ובכן, בסופו של דבר אפשר להגיד, כאשר קוראים מה שקורה, או אולי בעיתונות, או אולי ברשתות החברתיות, אפשר להגיד, אין אמת בחדשות, שיש להם יותר זכויות במציאות. ובוודאי אין חדשות באמת, לגבי המדינות האלה. תודה. תודה רבה, אלן, גם על הצעה מרתקת וגם על עמידה מדויקת בזמנים, בלי שנאלצתי לנקוט באמצעים. אני אוסיף לך אנקדוטה, אני מסכים לגמרי עם הטענה שצריך לבדוק את המציאות לעומת החוקה או החוק שלא מספיק. אנקדוטה ממקום שאתה מכיר היטב, כווית. כווית זכתה בעצמאותה ב-1961, בשלהי 1962 הוצגה החוקה, אחת החוקות הליברלית ביותר בעולם המערבי, שנאכפת עד היום, בעולם הערבי, סליחה, שנאכפת עד היום, כלומר נשמרת פחות או יותר ככתבה או כלשונה, ושם נכתב שבבחירות יוכלו להשתתף כל האנשים, בלי הבדל, דת, גזע ומין, סונים ושיעים, מקורית משתתפים בבחירות הראשונות שנערכו כמה חודשים אחר כך ב-63, מי לא משתתף בבחירות? נשים. למרות שכתוב בחוקה, שנשים אסור להפלות אותם, ב-63 לא השתתפו נשים. ממתי נשים בכווית מצביעות? 2005. כלומר, 42 שנים לאחר הבחירות הראשונות, בפעם הראשונה, התאפשר לנשים להצביע בבחירות. לכן צריך לבדוק מה קורה במציאות ולא רק מה כתוב בחוקה. גם אני הצבעתי בבחירות. אוקיי. And now we'll switch to English as our second panelist will give us a lecture in English. Yes, Mr. Samuel Wilner is a researcher at the ESA Center and is specializing in the Middle Eastern history, strategic studies, energy security and environmental economics. He holds an MSc in economics and business administration from Aalto University,
School of Economics and currently works on his PhD at the University of Haifa, and he will talk about Saudi Arabia and Iran in quest for dominance in OPEC. I will begin with OPEC history, some little bit about the establishment, and then I will talk about the OPEC conferences, some of the dominant members in it. Then a little bit about what I call indicators of dominance, and then oil production in the 2000s and after. And in this presentation, I'll focus on the Saudi point of view of this question. So OPEC was established in 1960, September, by its five founding members, Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, and Venezuela. And this was in the backdrop, what we call it, growing Arab nationalism of the 1950s. In 1951, the Arab League established what they call a coordinated oil policy. This was called the Committee of Arab Oil Experts. And in 1954, a permanent office was created to deal with members' issues around petroleum. Oil experts, oil exports? Oil experts, yeah. And as an organization, OPEC traces its roots to the first Arab Petroleum Conference, or Congress, which was held in Cairo, April 1958. Although Egypt was not an oil exporting country, yet it was the country that initiated the proposal for that conference. Egypt's motives were political. For Egypt, the primary purpose of establishing this office and also its oil ministry was to find out ways how to use the oil as a weapon against Israel. During the first decade, especially until 1967, Saudi Arabia played a very low-key role in OPEC. I'm talking about Saudi point of view. Saudi Arabia's first oil minister was Abdullah Tariki, who was replaced by Yamani in 1962. And Tariki was considered revolutionary in some eyes, especially in the Americans. In this slide, I'll highlight there are black spots and some red ones. The black ones are how many times OPEC has convened over around 50-year period. The red ones, the bigger ones up there, are what I would define as turning points. The first one in the 1960s, the establishment of the OPEC. The second one is the Six-Day War. The third one is the Yom Kippur War. Then there's the Iranian Revolution in 79, and I also use the same spot for a point for the Iran-Iraq War. Then in 1990-91, I call Iran-Iraq War. Then we have also Asian financial crisis in 1997. 2001, the 9/11 terror attacks. 2003. Was the Iraqi invasion, and then last is the 2008 economic crisis. And if I'm giving some statistics about how many times OPEC convened, so in the 1960s it had 19 conferences, so it's about two times a year. The 1970s, especially after the Yom Kippur War, they convened much more often. You see the black spots over there. So 70s was 38 conferences.
80s, it was 32. And after the Gulf War of 1991, only 22 conferences in the 90s, so about twice a year. However, after 9/11, and especially after the 2003 Iraq invasion, they convened much more often. In 2003, if I remember correctly, OPEC had 8 conferences in that year. So it's 48 altogether. And in November 2016, OPEC had its 171st conference. And here I also show, who was the dominating country in OPEC. So between 1960 and 1969, Iran was the dominant power, or dominant country in Iran. Saudi Arabia played a really small role. However, in 1969, until around 2 year period, it was Libya who was a very significant policy. And what's maybe quite interesting from also from the Saudi point of view is that in Libya, the government and Gaddafi was advised by the former Saudi petroleum minister Abdullah Tariki, who was known, quoting, I think this is from the CIA, quoting, known to be radical anti-Western. And under Tariki's advice, Gaddafi regime asked significant increase in the posted price of oil. So this 2 year period was very important prior to the Yom Kippur War. And you can say that the Libyan agreements decisively changed the balance of power between the governments and the oil producing countries and the companies. However, in 1971, there was what they call the Tehran Agreement, where Iran played an important role. However, after the Yom Kippur War in 73, Saudi Arabia definitely dominated the policies in OPEC. Okay. So in this one, I'm showing you a chart. Up there is the oil prices. And then below the spots, you see still the conferences. So you see the increase in 1973, but let's say that the latest ones dominate very much, so you don't actually see how significant the 73 increase was in the prices. And then you see correlation also to how often OPEC convened. So now I would like to mention these what I call indicators of dominance. First come the proven crude oil reserves. So the green one is Saudi Arabia and black one is Iran. So in 1969-1970 there was a major discovery of oil in Saudi Arabia, and another major was in the mid-1980s. Iran has had discoveries, but especially these two historical in the 1960s and then in the 80s were the most significant ones. Iran has climbed up, but I mean it's nowhere near the amount of estimated oil reserves that Saudi Arabia has. This is also important to show. So up there, the green, darker green one is Saudi Arabia's oil production, and the lighter color, which is also up there, is Saudi exports. And below there's the Iranian oil production, and then you have Iranian exports. And you can see that the gap between, first of all, both countries, well, Iran has stayed pretty much the same in terms of the production between the domestic product consumption and then
the exports. So up there, especially with Saudi Arabia, the difference between what's exported and what's domestically used has increased very significantly. And then you see there, especially the lighter, the brown, sorry, after below the black, we have the gray line, shows the Iranian exports and the impact of the 2008 economic crisis, and then also the sanctions. So exports went down, but the production didn't change that much. Another indicator I want to show you is the gross domestic product. This is in millions of US dollars. And again, it shows the difference between Saudi economy and Iranian economy. Of course, population-wise, Iran is much bigger, but we could say that the size of the economy, it's been following and growing. Also, the Iranian economy is growing fast. And then you see the impact of the economic crisis and then the sanctions. The Iranian economy has struggled quite significantly if we look at these numbers. Another important indicator is what I call the estimated current account balances. And this is again also in millions of US dollars. The green is Saudi Arabia and the black is Iran. And again, the spikes, especially you see after the 1980, you see that Saudi Arabia has a huge surplus in current account. So they were accumulating a lot of assets. However, after the oil price went significantly down, the Saudi Arabia suffered and it's negative. So there's two things. The price of oil went down, but also Saudis reduced their oil production, partly to keep the prices higher, but also to finance Iraqi war efforts. So that in order for Iraq to finance its economy through the wartime and sell oil. And then in the 90s, it was all the time in the negative. And only after 2000s, after the oil prices went up again, we see that there's a huge surpluses. And then there's the economic crisis in 2008, a significant drop, and then up again. And actually now we are close to zero negative this year. Last slide, actually, I was going to show you some projections for the future regarding the balances. And this is actually very important to understand what could happen to Saudi Arabia and maybe even the survival of the regime. In oil, I want to show you here Saudi military expenditure, and here again millions of US dollars. Again, we see similar correlation, so when they had much more assets in their disposal, so there was a significant increase. And same with the Iranian. And then you see the war efforts in Iran. And with Saudi expenditure, you see that after the Iran, the US operation in Iraq in 2003, it went up significantly. Same goes with the military imports. You see, especially the spike in after the Yom Kippur War. In Iran until 1879. Iran is the black and Saudi Arabia is the green. And then you see barriers going up, spikes sometimes every year when they bought military aircraft, which were very expensive purchases. And again in the 2000s, there was a significant increase. And also here I added Iraq. I could have also added Egypt, but I left it out. So the yellow is Iraq, again the war. And you can see that if I would compare this to Iraqi oil income,
So it was typically financed by the this income in Iraq. To understand if OPEC is relevant, I want to show you the world. And I was, last year I attended one conference, and one of the panelists there was a former CIA director, and he said that we need to do something to end OPEC dominance. I'm not sure if I agree that OPEC is so important player in the oil markets anymore. And this is the same that was also presented to me by some of the diplomats that I met that have served in Saudi Arabia, who said that it's not so important anymore. And actually these statistics show you, first of all, there in the middle we have Middle East, but then we have the North America. Here you could separate this, what they call conventional oil and unconventional oil. And unconventional is the more expensive one to extract, which Middle East has also, but very little. So Middle East oil is much cheaper than North American oil. But, and I'm probably getting this back next, but I'm going to show you. So yesterday, oil prices were $48. And this is actually, if you look at the black line, and the other, if OPEC is what they call conventional oil, and then all the others are unconventional ones. So I remember here reading that OPEC, and especially Saudi Arabia, can produce oil between $5 and $15 production price. So if you look at just production, they can afford to produce, even if it's lower. But that's not the whole picture. Then we have heavy oil, extra heavy oil, oil sands, shale oil, what they call tight oil, oil sands, and what's their liquids from tight gas, the different options. However, most of them are above the current price. So even the reserves that are even $100 per barrel to produce. And just want to get back to this. So you see that the United States has, and North America has huge reserves, but it's a very expensive one. Okay. So oil prices and budgets. So in 2005, Saudi budget was $74 billion. But the actual spending was 92. So this, and between, during these 7 years, there was, the actual spending was between, I think, 50 to 20% higher than the budget. Here, in the middle, you have the break-even price to balance actual spending. You see up there, there's $35, and then the average oil price was $50. In 2012, which is the lowest box over there, it's 95, which is the break-even price. I'm explaining this to you soon. Which is how much revenues it needs, that what is how much revenues is sufficient to balance the budget. And then last year is the production. So it gets closer and closer to the average price. But here, I so want to show also, this is projections for the future. So in 2005, the oil production was 9.5 million barrels per day. Exports were 7.5. So domestic consumption was about 2 million barrels. So these figures are from 2012. They estimated that in 2015, there would be about 9 million barrels per day production, but export would be only 6.3. But if you look at 2030, and this is a pretty pessimistic view, that the production would be only 11.5, of which export would be only 4.9. Domestic consumption would be 6.5. And I remind you here that in the 70s,
Americans and the Saudis were talking about production up to 20 million barrels per day, but this never happened. So if you look at the figures, there's total revenues, and 2005 was 150 million, and then if this is like if it's correct, it would be 2030 would be about $300 million. But look at the difference between the expenditures. So in 2005 it was 92 the expenditure, so they were able to save 58 billion. But in 2030, nothing significant happens, the balance would be $350 billion negative. So if you look at here, the foreign assets of the Saudi Arabian Monetary Agency would diminish very, very significantly. So in 2015, if they were about 522 billion, they would be in 2030 only 100 billion. Domestic debt, which in 2010 was 45 billion, would go up to 1,570 billion. And below, and this is one last point I'm gonna say, the break-even price of oil for Saudi Arabia. It was $30 in 2005 for Saudi Arabia. But if we look at 2030, it says $321 per barrel. If there's no significant change in the economy. Same would go to Iran also, but this I didn't have for Iran, so I cannot compare. But if I'm going back to this, where I'm showing that at the same time Saudi Arabia has and its members have relatively cheap oil in their deposits, in their hands. But at the same time, if this what they call break-even price, you know, in order for them to balance the budget, would have to be so much higher. So if the oil price increases, all these other resources that today are not economic will be much more attractive to use. OPEC wouldn't be so important player. And then even the dominance in OPEC, if you look at Saudi Arabia and Iran, as itself wouldn't be so a significant question. However, and this is my, when I look at the numbers, in this last slide, it's gonna be very difficult years ahead for Saudi Arabia. And if, especially if you look at Iran, on the other hand, if they're able to manage better with their domestic consumption, they might do better than Saudis, because of using alternatives also in the transportation fuels, but also in electricity. But we'll see. How it will be in the future. But like I said, it doesn't look very good. So this is what I have to say, and any questions or comments, we are happy to hear. Thanks. Thank you, Samuel. And to conclude, Saudi Arabia is a big problem, and this could shed light on some of the earlier lecture that we had. Big deficit and big problem. Yeah, usually it is. Okay. עכשיו זמן לחמש דקות, קצת יותר של שאלות. כן, משה. לא ועדה, זה בעצם מועצה של מחוז חייל שפעם ראשונה טען שזו תהיה מועצת הנשים הראשונה, רק הבעיה היא שבתמונה היו רק גברים, נשים של המועצה הזאת ישבו בחדר אחר כמובן, בדיוק כמו בפרלמנט. כן, בדיוק. אז לא, אבל יש לי גם שאלה. לאור הדיון המצב הקשה הצפוי מבחינת הנפט, עכשיו הולכת בעצם מה שנקרא פשוט
השאלה שלי היא, האם לנשים לא יהיה תפקיד פה? שאלה... היה ויהיה, השאלה אם ייתנו להם. לא, אולי כן הפעם, בגלל המצב הקשה, אולי דווקא זה יציל את הנשים. אני רק, תשמע, אני לא נביא וגם לא נביא שקט. אז מה יהיה, אף אחד לא יודע. בוודאי ששואלים מישהו לגבי מזג האוויר, הוא עונה, יש הבדל בין ניבוי וחיזוי. ובתשובה הזאת אני יכול להגיד שלפי דעתי יהיו תפקידים לנשים. מתי? לא ידעו. איזה תפקידים? גם זה לא ידעו. אבל בוודאי שאחד מהפתרונות למשבר העתידי או משבר הצפוי, אחד מהפתרונות עם נשים. לא ידעו בדיוק איך יכולים. אם אפשר להוסיף, אני חושב שהתשובה היא כן, ושזה כבר קורה הרבה זמן. כלומר, כשמסתכלים למשל על השתתפות של נשים בשיעור תעסוקה, בסעודיה יש עלייה מאוד גבוהה בשנים האחרונות, וזה התחיל אפילו לפני הנפט, והטענה היא שזה בגלל שיפור בהשכלה. אבל אנחנו לא רואים אותם יוצאים מעבר לתחומים המסורתיים שלהם. כלומר, יש עלייה בהשתתפות, אבל אין שבירה של תקרת זכוכית, כלומר, כניסה לתחומים חדשים, אלא מה שנקרא עוד מאותו דבר. השאלה היא באמת ירידה דרמטית והמשך דרמטית של מחירי הנפט, כמו ששמו אל הראה לנו, ומצב כלכלי, שבו כל שנה 100 מיליארד דולר גירעון יתווסף כל שנה, יכול להיות שזה יוביל. לנבא. כן, עוד שאלות? סוף? לא, רציתי להעיר שלמעשה, בקשר להרצאה שלך, אכן אני מסכים שאנשים באיראן הם הרבה יותר במצב יותר טוב מאנשים בסעודיה, אבל היות ואנחנו מדברים על איראן בסעודיה ויחסים, אז בהחלט יש איזשהו מודל מפרצי. אנשים באיראן מהווים איזה מודל מפרצי שיש לו, עם רצון השלטון הסעודי והשלטונות האחרים במרחב, או בידיהם, יש לו השפעה גם על הצד הערבי. כלומר, עצם זה שאנשים מופיעות בצורה מאוד אקטיבית בפוליטיקה, ברחובות, בהפגנות, בבחירות, נוסעות במכוניות, מחזיקות תפקידים בפרלמנט האיראני, במועצות מקומיות, רצות, אפילו מעמידות את המועמדות שלהם לנשיאות איראן פעם אחר פעם, למרות שבחוקה כתוב שזה רק לגברים, רג'אל, בין הגברים, כן? אבל עדיין הן מעיזות, אין לך את זה, וזה משליך, אני חושב, גם לכל העולם המוסלמי, לפחות באותם חלקים שהם אנשים מדוכאות, ולכן יש איזשהו תפקיד מוביל, אני חושב, מודל, אפשר לקרוא לזה, של אנשים באיראן, שכפי שאתה יודע, לפני 79 נהנו מזכויות רבות, ואפילו באיראן מדברים על עד כמה אנחנו הידרדרנו, למרות הליברליות היחסית, מהתקופה הפרה-אסלאמית, שאנשים היו אפילו בדרגות של מפקדות צבאות, של חילות בצבא, מפקדות צי, כן, בתקופה הפרה-אסלאמית. אז בהחלט יש לו, אני חושב, השלכה אל תוך ה... אי אפשר לעצור את זה, כן? על ידי משטר או משהו. זה כמובן בעידן של הרשתות החברתיות, זה בכלל חוצה גבולות. אני מסכים, יש הבדל משמעותי בין העולם המוסלמי, אסלאם, ועולם הערבי. ויש גם בכל מדינה, בכל אזור, בעולם, בכל תרבות, יש גלים ויש גם מאגר. קשה לדוגמה, מרגרט תאצ'ר נבחרה כראשית ממשלת וראש ממשלה בבריטניה, אמרו איזה נס, איזה פלא. אבל בוודאי יש הרבה בהיסטוריה של בריטניה. מסתכלים כמה נשים היו המלכה. בעידן שהמלכה נהייתה השלטון, בעידן המודרני, כן, בוודאי מה שקרה באיראן שבמקום, וכמו שאיראן ציין לגבי קוריאה, יש הבדלים
בוא נגיד ככה שסעודיה היא המדינה השמרנית הדתית ביותר בעולם האסלאם. ואם יש שינוי בסעודיה, זאת אומרת, הגענו לשיא של השינוי. בוודאי צריך, כמו סמי הוציאים, צריך להסתכל גם על מה קורה בתוך המדינות האלה. ככל שנפט הוא אוטוס, תעסוקת הנפט היא כמעט התעסוקה הבלעדית במדינה, אז אין צורך להסתכל על מה שאנשים עושים. המדינה מספקת הרבה, כמו מדינת רווחה. ככל שיש גם שינוי במצב הכלכלי, אז צריך להסתכל גם על דברים שמעולם לא היו בעולם המוסלמי, לא רק הערבי. מדובר פה נגיד על המהפכה התעשייתית. מדובר פה על תקופת, כמו שהיה באירופה, על enlightenment, שלא היה. לעומת זאת היו הרבה מוסתכלים וחכמים בעולם הרוסלמי והערבי. אז יש שינוי בעולם. ככל שאני יכול לציין, לדבר על השינוי הזה, הניסיון שלי כמפרסור במדינות האלה, למרות מה המדיניות של המדינה, אולי בגלל טלוויזיה, רדיו, יותר עכשיו האינטרנט, הדור הצעיר, וכל פעם יש דור צעיר, הדור הזה מסתכל החוצה, וגם הם רוצים. הם רוצים דברים ש... ובוודאי נשים בסעודיה רוצים דברים. אם מדובר על איראן, הדור הצעיר היום באיראן הם דור מערבי. חופשי ג'ינס, שותים קוקה קולה, מוזיקה ראפ, מוזיקה מערבי. הם לא הדור של 79 של האייטולה, הם באמת מערבי. מה שקורה בסעודיה, יש גם הבדלים משמעותיים בין אזורים ועירים. ריאד, עיר שמרני, ג'דה לדוגמה, אחר, ג'דה על ים סוף. מרוחקת מהמרכז. מרוחקת מהמרכז, על ים סוף, בהרים. ואני מכיר רופא סודני, שהוא גר 6 חודשים בשנה בחתום, ו6 חודשים בשנה הוא בבית חולים בג'דה, קרדיולוג. והבת שלו נהנה מכל הזכויות בג'דה כמו שיש לה בסודן. בריאד, לעומת זאת, זה מאוד שמרני. אז אין תשובה אחת לדוגמה לדברים האלה. אבל יש לי גם שאלה בשבילנו. If you are looking at your patterns and your trends, you see, for example, you said 1973, OPEC and the Yom Kippur War. There's also the question of 1972, the end of the Bretton Woods world economic system, which changed the gold dollar and therefore the oil balance, which has a major impact on prices. Also in terms of the arms, weapons, there are specific deals which indicate that. For example, the F-14 deal from the United States to Iran, or the El Yamaha Tornado deal from British Aerospace to Saudi Arabia, which indicates a peak. Also in terms of the price of oil, it's not just a matter of how much it costs to extract or produce or to refine, but there's also the transportation costs of that oil from the Middle East outwards, which has to be factored in. The more cost to transport, we don't have it in Israel, but in the United States, for example, the price of petrol at the pump station next to a port could be 30% cheaper than somewhere inland, because you have to pay a truck driver and you have to pay the petrol of the truck to get it, 3 days journey inland to sell it. And also as a consequence of the change of technology, factory might be using gas and not oil, so you don't need that oil. And one thing which another question obviously is, when you're looking at the exports, are these specific deals country to country,
or were these figures of prices on the open market in Rotterdam, where it was traded each day? And the last observation, very interesting, is that in a lot of your graphs, there was concurrent trends. So where Saudi Arabia went up, so did Iran, and where they went down, for example, GDP in 2000, that there were other extraneous factors which caused those shifts. So it's just something that came to mind when I was looking at this statistic. So let me start with the trends. I actually went over some data sets that I had, and I saw that I think I have more than 50 different indicators that could be used for analysis. But you're right that there's definitely a trend, and the very last slide where you also try to predict the future, this could be helpful in that. However, yesterday I was checking latest data from OPEC, but the data sets that I had was able to get 3 years ago wasn't available anymore. So they didn't put it on their website anymore. Interesting question to that, why? Now, the other one was the transportation. Well, it reminds me of the closure of the Suez Canal when you had to go around the Cape of Good Hope to transport most of the oil to the North America or Europe. And Gaddafi said that, well, because of this, well, the Libyan oil will be more expensive. There will be $3 difference in the price. And Libyan oil didn't go through the source. Yes, exactly. So it was cheaper, but also a way of a little bit of the back way of the European producers. Then you mentioned also the Bretton Woods. Yes, the gold standard was a really important factor, and the fact that US didn't use gold anymore as a foundation for the currency, and the Arab producers were not happy about this at all, so they increased the oil price for that. Then you also mentioned the arms deals. Yes. And if you would go more detail, you would definitely see that there's certain years you have spikes, and certain purchases would explain that, like the F4s or F5s, the aircrafts. So yes, and it would be fascinating to go more detail, especially like making some kind of a simulation, and then maybe look at the future. Yeah. Thanks, Samuel. אני חושב שנסכם פה, אם יש משהו קריטי. טוב, אני רוצה להודות לפאנליסטים, ובעצם לכל משתתפי הכנס מהבוקר ועד עכשיו, באמת כנס מרתק של אחד המרתקים שעשינו בשנים האחרונות, מבחינת רוחב היריעה והסוגיות השונות שעלו. אז קודם כל אני רוצה לפני כמה מילות סיכום להודות גם למשתתפים, גם לסיוע של הפקולטה, כמובן להודות להרים על ארגון הכנס, וכמובן דוקטור סול שעבר. ולך? אני חושב שבמושב הראשון ראינו בעצם איך נבנתה המתיחות בין שני הצדדים, ואיך היבטים פוליטיים, דתיים וחברתיים נשזרים ביחד ליצירתו. אנחנו ראינו בעיקר דרך הרשתות, והחיבור הפוליטי שלהם, איך הדברים נבנים גם מלמעלה למטה, אבל גם מלמטה למעלה. ראינו גם שבעצם לא הכל לגמרי שחור, אני חושב שאנחנו אומרים משהו יפה מאוד על אותה בלוגרית סעודית שחיה באיראן, גם כן עקבתי בזמנו הרבה אחרי הבלוגרית, בהחלט מאוד מעניינת, אבל למרבה הצער יחידה, קרן אור אחת באפלה. כן, ואני חושב שזה היה חלק מהפסימיות הכללית, אולי נקרא לזה אופטימיות ברוח מה שעידו אמר לנו עם הציטוט של בגין, אז אולי זה אופטימיות, אבל בראייה אובייקטיבית צריך לומר
הפאנל הזה היה די פסימי לגבי המתיחות בין איראן וסעודיה, וכולם, אני חושב, די שותפים לזה שבטווח הרחוק אנחנו לא רואים מקום להרבה אופטימיות, אני חייב לומר, ודיברנו על זה קצת גם בהמשך. לדעתי, אם כנס כזה היה נערך לפני 20 שנה, פחות או יותר, למרות שכל המרצים הדגישו את החשיבות, או נקרא לזה את ה-1400 שנים של סכסוך מדמם, אני חושב שהטונים היו הרבה פחות קיצוניים בהקשר הזה, והפסימיות הייתה הרבה יותר מתונה. אנחנו עושים את הטעות הזאת. אי אפשר להגיד 1400 שנים, כי שיעה נכנסה לאיראן רק בתחילת המאה ה-16. כן, לא. 1500 שנים. כן, יכול, כי נכון. האתני הערבי. אבל הסכסוך השיעי, כן, שלוקח אותנו בעצם לתחילת האסלאם, או לדורות הראשונים שאחר האסלאם, נראה כאילו זה משהו אימננטי ומשהו שנשאר ולא משתנה. אני חושב שזה המקום של היסטוריונים להראות דווקא את הכיוון ואת השינוי. במבט לאחור אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד תקופות שבהם הדברים האלה לא התנהלו באותה צורה, ואי אפשר לדעת שנעשה בכנס ה-20, סולי, עוד 10 שנים, פחות או יותר, האם אנחנו נהיה שותפים לאותה פסימיות או לא. אני חושב שבמושב השני אנחנו ראינו את ההשפעה הגדולה של המתיחות הזאת, או היחסים האלה על זירות אחרות. מחוסר זמן לא כך יכולנו להתייחס גם לזירות רבות אחרות, כמו לבנון ועיראק, או בחריין, אני שמח מאוד שענבל התייחסה גם לבחריין, שאפשר היה להוסיף לדבר הזה ועוד זירות אחרות. עד כמה התופעה הזאת של שתי מדינות ההלכה הגדולות האלה, ועד כמה הן משפיעות ומשנות את המזרח התיכון, ראינו שההשפעה של שני הצדדים מאוד בעייתית, למרות שהדבר נתפס במידה מאוד שונה. ראינו הבדלים, אני חושב, די גדולים, אולי היינו הולכים עוד דוגמאות, על איך המתיחות הפנימית מוזגת על ידי ההשפעה החיצונית, ואיך ההשפעה החיצונית משנה את המתיחות הפנימית. השונות הזאת גדולה ממקרה למקרה, ויותר מקרים היו מוספים ומוסיפים לנו, אני חושב, הרבה מאוד נקודות מעניינות כדי להבין את התופעה הזאת. זה דבר שאני לא חושב שישתנה. ישתנה בעתיד הקרוב, כלומר ההשפעה של המדינות האלה על האזור, לפחות בעתיד הנראה לעין. נראה לי שצריך לעשות כנס של יומיים או שלושה. אם אנחנו רוצים לבחור את כל הזירות, כן, כן, ממש. דווקא בשבוע השלישי ראינו, כן, לא מעט נקודות דמיון רבות בהתנהלות הפנימית של המדינות. כלומר, גלן שם דגש על ההבדלים, ובצדק ציין, לפחות לדעתי, את היחס היותר בעייתי של הסעודים לנשים, למשל, אבל אנחנו רואים יותר דמיון מאשר... ואני חושב שזה עוזר לנו לשים את כל התפיסה הזאת המקובלת של ציר רדיקלי מול ציר מתון, שאנחנו משתמשים בניתוח של המזרח התיכון ב-30-40 שנה האחרונות לפחות, בפרספקטיבה קצת אחרת. אנחנו מדברים על ציר רדיקלי וציר מתון, אנחנו בעצם מדברים על... זה המשך של המלחמה הקרה, כלומר, מי בעד ארצות הברית ומי בעד הסובייטי, כלומר, מי בצד הזה, ולכן הדבר הזה מאוד בעייתי, למשל שאנחנו עוסקים בזכויות אדם וזכויות נשים, לשים את סעודיה כמובילת הציר המתון בזכויות נשים ומיעוטים, זה כמובן דבר די בעייתי. ואני חושב שגם ברמה של הניתוח וגם ברמה הפופולרית, תקשורתית, צריך לחשוב על הדברים האלה לעומק, ואנחנו לא נעשה את זה בשעה מאוחרת זאת. אני מקווה שהכנס הזה תרם לפיתוח של הרעיונות האלה ושל רעיונות אחרים, ונתראה בכנסים הבאים של מרכז עזרי, שהראשון שבהם הוא כבר ביום חמישי הקרוב על איחוד האמירויות, ביחד עם תערוכה מאוד יפה שתהיה בכניסה ליד בנק הפועלים לשעבר במעבר, במעבר, ואנחנו נחנוך את התערוכה הזאת בכנס. שכולכם מוזמנים אליו.
נראה את הכלים שבהם...